אז אני עוד פעם חוזרת, אשחף לה מאחוריי, שאין לי הרבה מה לעשות איתה, ואין לי הרבה מה לעשות עם הקולניות שלה, ככה שאני מקווה שתשמעו אותי טוב. אז אנחנו הולכים באמת לדבר על איך לייצר דימוי עצמי מנצח בקלות. ואני רוצה להתחיל בזה שהמוטו שלי בכלל, זה שכדי לחיות אחרת, צריך לחשוב אחרת. אם אנחנו רוצים לייצר חיים אחרים, רוצים לייצר לעצמנו משהו חדש, אנחנו צריכים לחשוב בצורה חדשה, לחשוב בצורה אחרת, ואחד הדברים שיכולים לעזור לנו מאוד, זה פשוט לדעת איך לנהל את המחשבות שלנו, ואז לא יהיה דבר שיחסום אותנו. זה משפט שהוא כרגע מאוד גבוה, מאוד מה שנקרא מופשט, אבל תכף אנחנו ניכנס קצת לחלק מהעניינים. אני כמובן לא יכולה להביא פה היום את כל הכלים שאני מעבירה ומלמדת, אבל אנחנו באמת ניקח כלים ודברים שאני יכולה להגיד לכם שגם באופן אישי השתמשתי בהם. לפני שאני אכנס לגוף ההרצאה, אני רוצה לספר לכם קצת עליי. אז כמו שכתבתי בדף הנחיתה, כמו שכבר נאמר, לפני בערך 14 שנה זה כבר היום, שקלתי 115 קילו. מבחינתי, עבורי, זה הייתה איזושהי שכבת הגנה. מה שהפריע לי במשקל לא היה המשקל, כי לנהל חיים מלאים, ניהלתי והכל היה בסדר, אלא שבתוך הזוגיות שלי, בתוך החיים דווקא הביתיים, נוצרה בעיה. נוצרה בעיה כי אני די הייתי מנותקת מעצמי. גיליתי את זה כשאמא שלי יום אחד באה אליי, ועבורי זה היה גילוי מדהים, ושאלה אותי אם בעלי מכה אותי. ואמרתי לה, מה פתאום? מה פתאום מכה אותי? אולי אנחנו רבים, אולי אנחנו מתווכחים. ואמרה לי, תשמעי לה, מאז שאני מכירה אותך, מאז גיל הנעורים, את שמנמנה, את עולה, את יורדת, מעולם לא ראיתי אותך כל כך לא נשית. ואני ניגשתי למראה והסתכלתי על המראה וראיתי שאני רואה למעשה סוג של גבר. הייתי עם שיער מאוד קצר, האמת שחבל לי, אבל לא שכחתי לשים פה תמונה, הייתי עם שיער מאוד קצר, לבושה, בגדים מאוד גדולים, בצבע אחיד, בצבע מאוד מונוטוני, וכל הצורת תנועה שלי, הצורה של הגוף שלי הייתה מאוד גברית, ואני הסתכלתי ברי ושאלתי את עצמי, מה בכלל הוביל אותי לכאן? וקלטתי שבחוץ, כשאני יוצאת החוצה, כשאני עובדת, כשאני פוגשת אנשים, אז מפלרטטים איתי וכיף לי, ואני מרגישה נהדר, וכשאני מגיעה הביתה אני מרגישה דחייה, אני מרגישה רע עם עצמי, והקונפליקט הזה לא עובד, והדרך שלי לפתור אותו הייתה פשוט ליצור איזשהו מראה שיפסיק למשוך אחרים, ככה שלא יהיה את הקונפליקט, אני ארגיש דחויה בחוץ ואני ארגיש דחויה בבית. ביום שהבנתי את זה והתחלתי באמת לרזות, ולרזות בצורה משמעותית, כי היה 5 קילו, 6 קילו, אבל פה כבר פתאום הגעתי ל-15 קילו פחות. אז גם הבנתי שכמו שאילנית אמרה, נושא הערכים ביני לבין בן זוגי שהוא איש מקסים, ואל תטעו, אין לי מילה רעה עבורו כבן אדם, אלא שברמת הערכים מאוד לא התאמנו, וזה לא, כחברים טובים אנחנו חברים מצוינים, כבני זוג זה פשוט לא הלך ביחד. ואחד הדברים שהתחלתי לעשות היה פשוט לעמוד מול הראי, עם חולצה או בלי חולצה, ולהסתכל על עצמי ולרקוד. לרקוד ריקודי בטן, לרקוד ריקודי קנקן, כל מיני, סתם ככה להזיז את הגוף, ונתתי לעצמי הבטחה שלא משנה מה קורה, אני חוזרת לאהוב את עצמי, אני חוזרת להתנהג על עצמי באהבה ובכבוד שראויים לי, ודווקא אז התחילה ההרזיה. זאת אומרת, כן, הלכתי ועשיתי שינוי תזונתי, זה לא היה שינוי לדיאטה, זה היה שינוי לבריאות, ומה שקרה זה שככל שחיזקתי את האהבה שלי לעצמי, ככה השתחררו הקילוגרמים, ככה השתחררו כל מיני מועקות, וככה השתחררו כל מיני דברים מהעבר, שחסמו אותי ועצרו אותי מלהביא לידי ביטוי את אותה אהבה ופרגון, שהחלטתי שמותר לי להרגיש ומותר לי לתת לעצמי. אני רוצה רגע להעביר את איך שאני רואה את הדימוי העצמי קצת בצורה טיפה אחרת, כי זה מאוד דומה למה שנאמר עד כאן, אך טיפה שונה.
נכון שכמו שלימור אמרה בדיוק וגם אמרו אחריה, הדימוי עצמי זה איך שאנחנו תופסים את עצמנו, והוא מושפע מכל מיני פילטרים שאנחנו מאמצים לעצמנו דרך מערכת האמונות שלנו, ודרך החיים שלנו, ואיך אנחנו חושבים שאנחנו אמורים להתנהג ואמורים לעשות, ואז ההשוואות שאנחנו עושים לעומת מה שקורה בפועל. ישנם 3 מרכיבים שמשפיעים על הדימוי העצמי שלנו כבר מגיל הילדות. זה מתחיל להתבסס ומתבסס לו באופן מהותי עד גיל 7, ואחר כך זה הולך ומתפתח ומתעבה, אלא אם קורה משהו שמסיט אותנו מהכיוון שבו התחלנו לכיוון אחר. אז הדבר הראשון זה הבחנה עצמית. זה דברים שאנחנו רואים על עצמנו. אם אני מצליחה להזיז את הספה שניסיתי להזיז אותה ולדחוף אותה, אז אני רואה את עצמי כבן אדם חזק, כילד חזק או כמישהו שיש לו כוח. אם אני רואה את זה שאני מנסה ללמוד לכתוב וזה לא הולך לי, אז אני מבחינה שאני לא מצליחה בדבר הזה, ויכולה להתחיל לפתח לעצמי תפיסה על עצמי שאני לא טובה בעניין. הדבר הנוסף זה דמויות משמעותיות בחיים שלנו. וזה לא חייב להיות רק ההורים, זה בהחלט יכולים להיות המורים שלנו והדודים שלנו, כל מיני אנשים שאנחנו בגיל צעיר או בגיל בוגר יותר תפסנו כמשמעותיים. יכול להיות מהאנשים שמלווים אותנו, כמו שאמרתי, בתחום ההשכלה, ועד בוסים בתחילת הדרך שנתנו לנו כל מיני הערות. אנשים שאנחנו חושבים שיש להם איזושהי משמעות, איזשהו ערך גבוה, שמה שהם אומרים נחשב. הדבר השלישי זה השוואת עמיתים. כשאנחנו משווים את עצמנו לאנשים אחרים, משווים את עצמנו לילדים אחרים בגן, משווים את עצמנו לתלמידים אחרים בבית ספר, משווים את עצמנו לכל מיני אנשים בתוך החיים שלנו, זה בהחלט משפיע על הדימוי העצמי שלנו. ובהמשך כל אחד משפיע על השני, עד שביחד הם יוצרים לנו את הדימוי הנוכחי שלנו. סיפור לגבי העניין הזה זו לקוחה שלי, שסיפרה לי שכל השנים, עד כיתה א', היא חשבה שהיא הילדה הכי יפה בגן, כל הזמן אמרו לה שהיא מאוד יפה, היא הרגישה מאוד יפה, ואז היא הגיעה לכיתה א', והיא גילתה פתאום שיש בלונדיניות, והיא ג'ינג'ית, וג'ינג'ית כהה, ויש בירות אור, ושיש כאלה שהן יותר מקובלות ממנה, שהילדים רוצים לשחק איתם יותר מאשר איתה, והתחילה להסתכל על עצמם ולהגיד, מה פתאום אני יפה? אני ממש לא יפה, אני מכוערת. ומכאן זה המשיך הלאה, שבשלב הזה כל מה שהיא הקשיבה לו, תמיד היה הביקורות שאמרו לה. ובאמת שהיא בחורה יפה ורחוקה מלהיות מכוערת, אלא שמה שאנחנו באמת עושים, אנחנו מתחילים לסנן את מה שאומרים לנו, לכיוון שמתאים לנו. אז בואו רגע נעבור על איך זה נוצר ואיך זה מתחבר לנו ברמה הנוירונית ממש במוח. מה קורה במוח שלנו שמייצר עבורנו את התבנית הזאת, את הדפוס חשיבה האוטומטי של התדמית שלנו, הדימוי שלנו. אז קודם כל יש לנו חוויה משמעותית, כמו שאמרתי, שהיא או שלנו או של הסביבה הקרובה. לפעמים זה לאו דווקא מה שאני חווה, אלא להסתכל על מישהו אחר, כמו למשל איך אמא שלי מתנהגת למול הגוף שלה, כמו שלימור ציינה, או החוויה שלי של בגד שלא עלה עליי, משהו שלא התיישב לי טוב, שמלווה באיזשהו אלמנט רגשי מאוד חזק. אנחנו לוקחים את החוויה הזו ומפרשים אותה, נותנים לה איזושהי פרשנות, שהפרשנות היא לאו דווקא הדבר הנכון, זה לאו דווקא מה שבאמת קרה, זה גם לאו דווקא אנחנו לוקחים את הדבר שיצר את אותו אירוע, או את מה שבאמת קורה. אתם יודעים, יכול להיות שאמא שלי אמרה לי איזושהי הערה והתכוונה למשהו אחד, ואני פירשתי אותה למשהו אחר לגמרי, והדימוי העצמי שלי, הערך העצמי שלי התחיל לרדת בשלב הזה, למרות שהיא בכלל התכוונה למשהו שונה לחלוטין. ואז יש לנו חוויות דומות שמצטברות לנו במהלך החיים, שוב שלנו או של הסביבה, שמחזקות לנו את הפרשנות הזו, ומהחיזוק של הפרשנות נוצרת לנו איזושהי מסננת רגשית, שמלכתחילה אנחנו זוכרים רק את מה שמתאים לאותה מסננת, רק מה שמתאים בחוויות שלנו לאורך השנים עובר, ומה שלא מתאים אנחנו מתעלמים ושוכחים מזה.
אם אמרו לי שאני יפה, אמרו לי שאני מוצלחת, אמרו לי שאני מדהימה, וזה לא מתאים את מה שאני חווה לגבי עצמי, אני פשוט לא אתייחס לזה, לא אתן לזה משקל, ואשכח מזה. מתי אני אזכר בזה? אני אזכר בזה כשפתאום אני ארצה באמת לצאת מאותו מקום שרע לי בו, שקשה לי איתו, ולעשות איזשהו שינוי, ואז כשיבוא מישהו וישאל אותי, האם באמת מה שאת חושבת על עצמך הוא נכון, אז פתאום יעלו לי כל מיני, רגע, בעצם אולי לא, כי אמרו לי פעם שאני ככה, ואמרו לי פעם שאני ככה. ומה שקורה בעקבות המסננת הרגשית הזו, שנוצרת לנו אמונה מקדימה על עצמנו, אנחנו בראש כבר יודעים שאני מכוערת, אני שמנה, אני לא מושכת, אני טיפשה, או להפך, אני מאוד מושכת, אני חברמנית, יש לי שכל, אני חכמה. כל מיני אמונות מקדימות שמייצרות אחת כזו ועוד אחת ועוד אחת, מייצרות לנו את הדימוי, את התדמית, את הערך העצמי שלנו וכו' וכו'. אני רוצה לתת פה דוגמה לחוויה של פרשנות שחרוטה אצלי בראש. יום אחד יצאתי למסיבה ולבשתי סמלה, באתי לאבא שלי, שאלתי אותו, אבא איך הסמלה? והוא אמר לי, בסדר. אז הלכתי והחלפתי סמלה. חזרתי, לבשתי משהו אחר, שאלתי אותו, אבא איך הסמלה? הוא אמר לי, בסדר. הלכתי שוב החלפתי בגד. כך בערך 5 פעמים, בפעם החמישית הוא הסתובב ואמר לי, הילה, הסמלה נראית עלייך מצוין. נשארתי איתה. אז הוא אמר לי, אבל הילה, כל השמלות שלבשת קודם לכן נראו עלייך מצוין. אז הסתכלתי לה ואמרתי לו, אבל אמרת, בסדר. בסדר זה סתם, בסדר זה לא נראה טוב. עכשיו, הדבר הזה מחזק קודם כל את אותם סגנונות תקשורת שאילנית דיברה עליהם, שאנחנו מדברים לפעמים בשפה שונה מהסביבה, ואז אנחנו מפרשים דברים בצורה אחרת. ואצלי, כל עוד לא שמעתי את המילה טוב, זה לא היה מספיק. והחוויה הזו של להבין שלפעמים, כשמישהו אחר אומר לך משהו, וזה לגמרי שונה ממשהו באמת מתכוון, נחרטה אצלי בראש, כי זה היה שיעור שלקחתי אותו, שכשאני שומעת מישהו שאומר לי משהו, לשאול למה אתה מתכוון, ולבחור לעצמי את הפרשנות, בהמשך אני אדבר על איך באמת עושים את זה. עכשיו, כמו שיש לנו 3 דברים שמשפיעים על הדימוי העצמי שלנו, אז כך יש לנו 3 דברים שמשפיעים על מצב התודעה שלנו, ה-state of mind שלנו בכל רגע נתון, והם למעשה אלה שבהם אנחנו מבטאים את הדימוי העצמי, ודרכם אנחנו גם יכולים להתחיל להשפיע ולייצר שינוי כאן ועכשיו ובאופן מעשי. אז הדבר הראשון זה השפה. השפה שבה אנחנו משתמשים, איך אנחנו מתארים את החוויה שלנו לעצמנו ולאחרים. זה יכול להיות מילים, ביטויים, רפרנסים, זה יכול להיות טונציות שאנחנו מדברים, זה גם סרטים פנימיים שיש לנו. כי אם אני אומרת על עצמי שוב ושוב לחברה או לבן זוג, אוף, שום דבר לא נראה טוב עליי, אוף, אני מכוערת, אוף, אני מגעילה, למעשה באותו רגע אני מייצרת איזושהי חוויה גם אצלי וגם אצל הצד השני. אצלי זה מייצר את החוויה של מרגישה איכסה, להבדיל מלהגיד, מה אני יכולה לעשות כדי להפוך את המראה הזה עכשיו ליותר טוב, או מה אני יכולה לעשות כדי להעלות לעצמי את המצב רוח ואת איך שאני מרגישה, כמו למשל להגיד שבדיוק כמו שאמרה גלה, אני מי שאני, וזה מה שחשוב, אני יודעת מי אני, ומי שלא רוצה שלא יסתכל, אני נפלאה כמו שאני, ולדבר על הדברים שטובים בי, גם לדבר על אני בדרך למקום שאני רוצה להגיע. זה לא שאני חסרת ביטחון, אלא אני לומדת איך להיות אישה עם ביטחון. זה לא שאני בעלת דימוי גוף נמוך, אלא אני לומדת איך לחזק את דימוי הגוף שלי. תראו איזה משפט עם שינוי קטן מייצר משהו לגמרי אחר, משהו לגמרי אחר בתפיסה. הדבר הנוסף זה פיזיולוגיה, פיזיולוגיה שלנו. תנוחות גוף, המקום, הזמן, אנשים, אני עוד מעט קצת ארחיב על זה, תחושות פיזיולוגיות שיש לנו, גופניות שיש לנו.
אינסטינקטים ביולוגיים שקוראים לנו, אתם יודעים, אם אנחנו חולים או בריאים, אנחנו מתנהגים לגמרי אחרת, מצב שלנו הרגשי, המצב התודעתי הוא לגמרי שונה. ומקום מסוים משפיע עליי בצורה מסוימת, אנשים מסוימים משפיעים עליי בצורה מסוימת, תנוחות גוף שלי משפיעות עליי בצורה מסוימת. וגם בנושא של הפוקוס, במה אני עוסקת? האם אני שואלת שאלות או מצירה הצהרות? האם אני קורבן של החיים או מייצרת לעצמי נסיבות להצלחה? האם אני מחפשת בעיות ואשמים או שאני מוצאת פתרונות, נוקטת יוזמה? וגם כאן אחד משפיע על השני, כי אם אני עוסקת בהצהרות, שמה סימני קריאה, אני לעולם לא אצליח, זה אף פעם לא ילך, בעלי לא אוהב אותי, הוא לא נמשך אליי ולא שמה סימני שאלה, אז הפוקוס שלי הולך לכיוון באמת השלילי, לכל הדברים שלא עובדים. אבל אם אני שואלת את עצמי, אולי יכול להיות שאני לא מבינה את מה שקורה כמו שצריך, או שמה פוקוס ושפה במקומות אחרים על מה כן עובד, ההצלחות הקטנות כמו שנאמר כאן, להביא את הדברים שחשובים לי, אם זה עולה לפוקוס שלי, דברים אחרים מתחילים לצוץ אליי, והתודעה שלי נהיית אחרת. אז אם אמרתי שפה, אז באמת דיברתי על הנושא הזה של לשאול שאלות. האם כשאת מסתכלת בראי, את באמת צודקת? מעבר למה שגלה אמרה, תזכרו דבר מאוד בסיסי. אנחנו מסתכלים על עצמנו במראה ממרחק של מטר, רוב האנשים רואים אותנו בכלל ממרחק רחוק יותר. מעבר לזה, כשאנחנו מסתכלים במראה, המראה מראה לנו את הצדדים הפוך. יש דבר כזה שנקרא מראת אמת, true mirror, אני מציעה לכם לחפש את זה ביוטיוב, זה מראה שמראה לנו באמת איך הבן אדם אחר רואה אותנו, ואז אנחנו מגלים שהפוני שלנו הוא לא לצד ימין, אלא הוא בכלל לצד שמאל, שהנקודת חן שאנחנו חושבים שאחרים רואים, בכלל לא רואים אותה, כי היא נמצאת במקום אחר בפנים, להבדיל ממה שחשבנו, וכשאנחנו מסתכלים על מראה, וכשאנחנו חושבים על המראה שלנו בראש, אנחנו לחלוטין רואים דברים אחרים, וכאן כשאנחנו מדברים שרה בגוף שלנו, מדברים אליו מילים שהן קטלניות, מילים שאומרות שהוא מכוער, שהוא מגעיל, שהוא שמן, שהוא רפוס, לא משנה מה, אנחנו למעשה בנקודה הזו, אנחנו מייצרות עבורנו את התחושה באותו רגע שיש לגוף שלנו. עכשיו, זו עובדה קיימת שהראו הרבה מחקרים שכן, ישנם אנשים שמנים שהם עם כושר הרבה יותר גבוה מאנשים רזים, וישנם אנשים שמנים שהם בריאים יותר במדדים הפיזיולוגיים שלהם, בערכים, ויטמינים וכו', מאשר אנשים רזים. הנושא הזה של להיות שמן או להיות מעשן ולחיות עד גיל מאוד מפליג, לעומת להיות רזה וחס וחלילה לחלות, או שיקרה משהו אחר, לא להפליג בגיל. היום כבר ברור שזה נמצא הרבה יותר בתוך איך שאנחנו מתנהלים עם עצמנו, איך שאנחנו מדברים עם עצמנו, מאשר במה קורה ברמה הפיזית. זה נכון שיש יתרונות למשקל יציב, זה נכון שזה חשוב, זה נכון שזה נושא שכדאי לשים אותו על הפרק, ועבורי, כמו שאמרתי, זה בהחלט עניין של בריאות, ולא רק הרגשה הטובה, אלא שאני חושבת שבהחלט, במידה ואת אישה שופעת שמרגישה טוב עם עצמך, או את הגבר שופע שמרגיש טוב עם עצמך, אתם יכולים להוביל את עצמכם למציאות לגמרי אחרת, ולא בהכרח לאמץ את הבחירה שלי או בחירה של אנשים אחרים. תתחילו לשים לב לאיך אתם מדברים או איך אתן מדברות עם עצמכם, איזה מילים אתן מוציאות מהפה ומהראש. את התיקון אפשר לעשות במיידי. אם זה בפשוט להגיד, רגע, אני רוצה להחליף את מה שאני אומרת, או אם זה בתוך הראש שלי לתקן את המחשבה, לתקן את מה שאמרתי, ואם אני רואה תמונה שהיא גורמת לי להרגיש חוסר נוחות עם עצמי, לשנות את זה לתמונה האחרת. אני עוד מעט אראה לכם איך אני עשיתי את זה, איך אני התחלתי לייצר תמונות כאלה, ואני מקווה שהטכניקה הזו תעזור לכם. פיזיולוגיה. יש מחקר מאוד יפה שהראה שאנשים שיושבים בפוזות שהן מכונסות, סגורות,
מה שאנחנו מדמיינים, מה שאנחנו חושבים כשאנחנו מדמיינים אנשים עם ביטחון עצמי נמוך או חסרי ביטחון עצמי, למעשה מה שקורה בגוף שלהם זה שתוך 2 דקות רמת הקורטיזול עולה, רמות הטוסטסטרון, ההורמונים של הביטחון העצמי, כל הכימיקלים שיש לנו בראש שגורמים לנו להרגיש טוב יורדים, ואנחנו למעשה מייצרים עבור עצמנו מצב פיזי ביולוגי, שבו הגוף שלנו והמוח שלנו מתקשים לבטא את העוצמות שאנחנו רוצים. להבדיל בדיוק על אותו עיקרון, אתם רואים את התנוחה שהאישה עומדת? לעמוד 2 דקות עם ידיים באוויר, או לשבת כמו מלך על כיסא, או בכל תנוחה אחרת, רגל על רגל ככה בצורה נינוחה, כל תנוחה שהיא פתוחה, שהיא מראה ביטחון עצמי, מייצרת אצלנו בדיוק את המצב ההפוך. היא משחררת אנדורפינים, היא משחררת כימיקלים חיוביים שמעלים לנו את הביטחון העצמי ומאפשרים לנו לממש ולבטא את עצמנו במלואנו. זה חשוב מאוד לפני פגישת עבודה, זה חשוב לפני רעיונות, זה חשוב לפני דייטים, זה חשוב בכל מקום שאנחנו רוצים להעלות לעצמנו, עצם זה שנשנה תנוחה ונעשה פיזיולוגיה אחרת, נשנה את המצב הפיזיולוגי מצורה מסוימת לצורה אחרת, אנחנו כבר יכולים לייצר עבור עצמנו מצב תודעתי חדש. אחד הדברים שאני מלמדת את הלקוחות שלי לעשות, זה לנער את הידיים, או לנער שיט מהידיים. זאת אומרת, לקחת את היד ופשוט לעשות ויש עם היד על היד השנייה, ולהסיר מעליי את התחושות הרעות, להגיד, אני עכשיו מחליפה את ההרגשה, אני משחררת את כל מה שאני לא זקוקה לו כרגע, ואם תנסו ותראו, אם תשבו לרגע במצב מכונס, ל-30 שניות, ותשנו את זה אחר כך למצב פתוח, אתם תראו שב-30 שניות פתאום מתחילים להרגיש עצובים, ואחרי זה ב-30 שניות שאחרי זה פתאום המצב רוח עולה. דיברתי על הפוקוס. אם אני מתפקסת על הדברים שאני לא אוהבת, שאני לא נהנית מהם, מה שאני רואה, מה שיקפוץ לי כל הזמן מול העיניים, למול ההצלחות שיש לי, ויש לנו הרבה מאוד הצלחות ביום-יום, יקפצו לי כל הכישלונות, כל הבעיות, כל הדברים שאני לא אוהבת. עצם זה שאני טועה ומזהה שאני טועה ועושה משהו לא בסדר, זו הצלחה אדירה, כי אני יכולה לשאול שאלה ולתקן. תראו לכם שלא היינו יודעים במה אנחנו טועים. לבשתי בגד מסוים, יצאתי איתו מהבית, באה אליי חברה ואמרה לי, תשמעי, אני לא ממש אוהבת את הבגד הזה עלייך. אני יכולה לקחת את זה ולהגיד, אני מרגישה עם זה נחס, ואני יכולה להגיד, אוקיי, זו דעה שלה, מה שאני חושבת חשוב יותר, ומעבר לזה, אני יכולה גם לקחת את הביטוי, את מה שהיא אמרה, לשלב בזה את השפה והפיזיולוגיה, לשאול אותה, תגידי למה את מתכוונת, איך אני יכולה לשפר את זה, מה לדעתך אני יכולה ללבוש, או מה כן יכולה לעשות את זה למשהו טוב יותר, ולהרוויח מכאן תיקון, להרוויח מכאן הצלחה, להגיד אוקיי, אני כרגע מנערת את האנרגיות שהשיחה הזו יצרה עבורי, הולכת הביתה, בפעם הבאה שאני אצא עם הסמלה הזו, אני אנסה לשים חגורה, אני אסתכל על הרי ונראה, מצא חן בעיניי או לא. אם הפוקוס שלי על מה שאנשים אחרים חושבים, הפוקוס שלי אומר שמה שאנשים אחרים אומרים הוא חשוב יותר ממה שאני אומרת, אני כל הזמן אשמע את מה שאנשים אחרים אומרים. תשומת הלב שלנו קובעת את לאן שאנחנו נלך, אל התוצאות שלנו שיהיו, ואיפה שהתודעה שלנו תהיה. למעשה המשפט שנמצא כאן זה אחת מהנחות היסוד של ה-NLP, האנרגיה זורמת לכיוון שאליו תשומת הלב שלנו הולכת. לאן שאנחנו מסתכלים, שם נוצרים לנו דברים, ככל שאנחנו מסתכלים יותר על כמה אנחנו לא בסדר, ככה נשמע איזה יותר וככה נהיה לא בסדר. והתמונה של האישה הזו מדגישה שבהחלט מה שחשוב זה איך שאנחנו רואים את עצמנו, איך אנחנו מסתכלים על עצמנו, אם זה בחשיבה שלנו, אם זה בדמיון שלנו, בסרטים שאנחנו מייצרים בראש. אני רוצה לחזור פה, אני הולכת לעבור הלאה למה אפשר לעשות כדי לחיות אחרת, יש לחשוב אחרת. אם ננהל את המחשבות, נתחיל לייצר עליהן פיקוח ושליטה ולייצר מחשבות חדשות, לא יהיה דבר בינינו לבין ההצלחה. אז מה עושים? הדבר הראשון, רבותיי, תזכרו, וזה משפט שאני מקווה שתיקחו אתכם לחיים בכלל, העבר אינו שווה את העתיד. העבר נמצא מאחורינו, העתיד נמצא לפנינו.
תרגיל נחמד שאני מאוד אוהבת, זה להסתכל על הרצפה כשעומדים, לראות את הקווים של הבלטות, ואם אין קו כזה, יש לכם פרקט, תדמיינו שיש קו, להגיד העבר עם כל התחושות שלו, כל הרגשות שלו, כל התוצאות שלו, נמצא לפני הקו, העתיד אחרי הקו, ועם כל מה שאני רוצה לייצר, וכל מה שאני רוצה שיהיה לי התחושות, הרגשות, התוצאות, ואז פשוט לחצות את הקו בצעד אחד ולהגיד, עברתי לעתיד, אני הולכת לעשות משהו אחר. קודם כל אני הולכת להגיד לעצמי מותר לי לפרגן לעצמי, מותר לי להרגיש טוב עם עצמי, מותר לי להיות עם דימוי עצמי ודימוי גוף גבוה, בלי שום קשר לכלום, ולא רק שמותר לי, כדאי לי, כי זה הולך לתרום לביטחון שלי, וזה הולך לתרום לתוצאות שלי, וזה הולך לתרום לבריאות שלי, וזה הולך לתרום לבן זוג שלי, ומעבר לזה, בשלב הבא, להעביר את זה לחובה עליי. אני מוכרחה, אני חייבת. למה אני מוכרחה ואני חייבת? כי אם אני לא אעשה את זה, בסופו של דבר אני יכולה למצוא את עצמי בודדה, אני יכולה למצוא את עצמי ממורמרת, אני יכולה למצוא את עצמי אימא שמסתכלת על הילדים שלה ואומרת מה עשיתי, אני יכולה למצוא את עצמי בת זוג שנמצאת לפני גירושים, חובה עליי לעשות את השינוי הזה אם אני חושבת שיש פער בין איך שהסביבה רואה אותי לבין איך שאני רואה אותי, לבין איך שהייתי רוצה להרגיש, לבין איך שאני באמת מרגישה. אילנית קרא לזה סטנדרט, וזה לשים לעצמי סטנדרט, להגיד, אני הולכת להעלות את הרף, אני הולכת לייצר משהו חדש. וכאן לקחת החלטה, וההגדרה הטובה ביותר ששמעתי להחלטה, היא רגע הקסם הזה בין לשבת על הכיסא ולקום לעשות מעשה. ההחלטה בצורה המלאה שלה שאני מכירה, זה שלא משנה מה קורה מסביב, לא משנה מה אני מרגישה, לא משנה כמה זמן זה ייקח, אני עושה את זה, אני לומדת לעשות את השינוי, אני הולכת לייצר את המהפך. המשפט הזה שמכיל בתוכו את האלמנטים של הסביבה, את האלמנטים של הרגשות שלנו, את האלמנטים של הזמן, שלפעמים אנחנו חושבים שזה חייב להיות מהר, בדיוק כמו שלימור אמרה, צעדים קטנים יכולים לעשות מהפך גדול, לעמוד 2 דקות מול הראי ולצעוד, זה יכול להביא אותנו לעוד דקה ועוד דקה, וצ'יק צ'ק הגענו כבר למקום שרצינו. זה לא חייב להיות בבומים, ככה שכל עוד אני אומרת, אני עושה את זה, אני חוזרת על המשפט, לא משנה מה קורה מסביב, לא משנה מה אני מרגישה, לא משנה כמה זמן זה ייקח, אני עושה את זה. אני לומדת לייצר את האדם שאני רוצה להיות. ואז מה שאנחנו למעשה רוצים זה להחליף את הקיים במשהו אחר. תראו, במוח שלנו אין וקום, אין ריק. אם הוא לא יודע מה אתם רוצים שיהיה במקום מה שקיים עכשיו, הוא יחזור אל הדבר המוכר, אל הדבר הידוע. ולכן, אם אני באה ואומרת שאני רוצה לשנות את המחשבה שלי, של אני מכוערת, או לעולם לא יאהבו אותי למחשבה אחרת, אני צריכה להחליט מה אני רוצה שיבוא במקום. אני צריכה להחליט גם איך זה נראה, איך זה בא לידי ביטוי. אם אני רוצה להיות בן אדם עם דימוי עצמי גבוה, מה זה אומר? איך בן אדם עם דימוי עצמי גבוה מתנהל? איך הוא מתנהג? איך הוא מהלך? כי לפעמים יש לנו תפיסה על אנשים עם דימוי עצמי גבוה או ביטחון עצמי שהם שחצנים, ויש תנועות שאנחנו לא אוהבים אצל אנשים אחרים כי הם מבטאים עבורנו שחצנות. ואז אם אני לא נותנת תשומת לב לקונפליקט הזה, אני יכולה ליצור מצב שיהיה לי קשה לעבור. ואז אני יכולה לבחור להיות בן אדם עם דימוי עצמי, שלא מתנהג בתנועות האלה, שלא מדבר את ביטויים מסוימים. אני רוצה לתת פה דוגמה לאישה מאוד קרובה אליי, שבמשך שנים היה קשה לה להגיד שהיא מדהימה על עצמה. כי מבחינתה אנשים שהם אומרים על עצמם שהם מדהימים, זה אנשים שהם מאוד מתנשאים. ויום אחד היא אמרה, רגע, אבל אם אני אומרת את זה לעצמי, מה זה משנה? כי זה עומד ביני לביני. אני לעצמי מדהימה. זה שאנשים אחרים מדהימים גם, זה לא סותר. ולכן אנחנו רוצים להחליף את הקיים במשהו אחר שנדע מהו. אנחנו גם יכולים לתקן חוויות ישנות מהעבר שלנו, ולקחת את העתיד, ליצור חוויות חדשות. אני תכף אדבר איתכם על כמה טכניקות שאפשר לעשות את זה. פשוטות, קלות. המטרה באמת של ההרצאה הזו שתיקחו דברים קלים, ישנם גם דברים עמוקים יותר, שצריך ליצור איתם
איזושהי הדרכה, עבודה עמוקה יותר שלא מתאימה לרגע הזה. וכאן אני גם רוצה להתאמן, אני רוצה להתאמן על ההתנהגויות החדשות שלי, על המחשבות החדשות שלי, על התפיסות החדשות שלי, על ההתנהלויות שלי, כשאני יכולה להתאמן אימון אקטיבי ואני יכולה להתאמן אימון פסיבי. וכבר אני אסביר על מה אני מדברת. אז קודם כל בואו נדבר רגע על העבר. נדבר על הנושא של לקחת חוויות ולתקן אותן. אז אם ניקח חוויות מעבר, נחשוב לרגע, נרשום לעצמנו אפילו על דף, 2-3 חוויות שעלו לנו תוך כדי הכנס הזה, או עולות לנו לפעמים של דברים שנשארו לנו חרוטים. משהו שעלה לי ממש לפני 2-3, לקראת אירוע גדול שאני עומדת להעביר, וזו פעם ראשונה שזה יהיה אירוע גדול של 170 אנשים, והיו שם הזמנתי כל מיני דמויות שנראות לי משמעותיות, ונזכרתי פתאום באיזשהו אירוע שהייתי בו בקורס לתקשורת, ואחת המרצות הייתה כתבת, הסתכלה על אחת הבנות ואמרה, את נורא מעניינת. ואני הסתכלתי עליה ואמרתי, רגע, למה אני לא מעניינת? היא מעניינת ואני לא מעניינת? רגע, מה אני יכולה לעשות שיהפוך גם אותי למעניינת? ולהיות מעניינת נהיה נושא מאוד דומיננטי אצלי בחיים. וכשנזכרים ברגע כזה, או שמישהו בא ואמר לי שאני שמנה, ושאף אחד לא יאהב אותי. פעם מישהו שאל אותי איזה בן זוג אני רוצה, ואמרתי לו שאני רוצה מישהו משכיל, ולי אין תואר אקדמי, יש לי כל מיני השכלות, ולמדתי כל מיני דברים, אבל לא תואר אקדמי באוניברסיטה. והוא אמר לי, למה שמישהו עם תואר ירצה להיות איתך, אם אין לך תואר? בשלב הזה הסתכלתי עליו, ואמרתי, אני לא הולכת לקחת את המשפט שלו, ובאמת הבן זוג הבא שהיה לי, דווקא היה דוקטורנט. ומאחר והייתי בטוחה בעצמי, וגם עניתי לו באותו רגע, עניתי לו בעוצמה, עניתי לו שיש לי הרבה מה לתת, שהשכלה זה לא אומר על חוכמה, זה לא אומר על ידע, יש הרבה אנשים כמוני שבאים עם ידע מתוך החיים, שבאים עם ידע מתוך לימוד עצמי, וכשאני נזכרת באירועים האלה, אני יכולה לתת להם פרשנות מחודשת. אני יכולה להסתכל על אמא שלי, על ההתנהלות שלה, ולהגיד שהיא למעשה, בזה שהיא הייתה ביקורתית אליי, היא רצתה להכין אותי לחיים. בזה שהיא ניסתה לגרום לי להרגיש שאני צריכה להימנע מלהיות מינית או סקסית, היא ניסתה להגן עליי, אלא שאני לא זקוקה על ההגנה שלה, ואז במקום לקחת את זה שאסור לי להיות מינית, שזו הפרשנות של האירוע, אני מפרשת את זה כמשהו אחר. כי זו הדרך של אמא שלי. להסתכל על סיטואציות שבהן שמענו אנשים אחרים, אותנו, ופירשנו את זה בצורה אחרת, לתת לזה פרשנות חדשה. אני רוצה לתת כאן דוגמת קצה ללקוחה שלי, שבגיל מסוים עברה טראומה קשה, בגיל 12 היא הפסיקה לדבר, למעשה היא לא דיברה על גיל 30, ממש מיתרי הקול שלה התנוונו, והגיעה אליי, כל מה שהיא ידעה היה לצעוק, היא לא ידעה לדבר. ואנחנו ישבנו וחשבנו על הסיטואציה ומה שקרה, ולמעשה היא הבינה שבתור ילדה בת 12 שהפסיקה לדבר, ונמנעה מלענות לאנשים שפנו אליה, ואפילו צעקו עליה שתענה, והתעקשו שהיא תדבר, היא הייתה מאוד חזקה, היא הייתה מאוד עם עוצמה, ועמדה שלה למול האנשים האלה, למול הדברים שניסו להכריח אותה לעשות. ככה כשהיא מסתכלת על עצמה היום, היא רואה במקום את הילדה המפוחדת, את האישה ואת הילדה החזקה שהייתה שם, במשך 18 שנה, שעמדה על שלה עד שהיא החליטה שהיא מתחילה לדבר מחדש. אז לתת פרשנות אחרת. לספר את הסיפור מחדש. לספר את הסיפור מחדש זו טכניקה מאוד מאוד פשוטה, מאוד קלה, שאומרת, אם הייתי יודעת איך כשקרה לי איזשהו אירוע שמשפיע על הדימוי שלי, או כשעמדתי מול הראי, או כשאני עומדת מול הראי, אם הייתי יודעת איך להביא, ואז אני מתחילה לחשוב מה היה עוזר לי לפרש את הסיפור אחר, לעבור את החוויה האחרת, אם הייתי יודעת להביא ביטחון עצמי, אם הייתי יודעת להביא ביטוי, לבטא, להגיד את המילים שרציתי להגיד, אם הייתי יודעת איך לעשות תנועה מסוימת באותו רגע,
אם הייתי יודעת איך להרגיש נינוחה בתוך הגוף שלי, אז הייתי עושה למעשה א', ב', ג', זאת אומרת, הייתי עונה בצורה אחרת, מגיבה בצורה אחרת. למישהו שבא ואומר לי, את שמנה, את מגעילה, הייתי אומרת לו, בעיה שלך, לא בעיה שלי, אני אוהבת את עצמי כמו שאני. ואז לקחת את הסיפור, למצוא לו באמת 2, 3, ותשמעו, אפשר די בקלות למצוא 3 סיומים אחרים לסיפורים שיש לנו מהחיים שלנו. ולספר אותם מחדש, לייצר סיומת חדשה. ולספר שהבן אדם בא ואמר לי שאני שמנה, או שהוא לא יצא איתי כי אני כבדת משקל יותר מדי, ואני עונה לו או אומרת לעצמי, בעיה שלך, לא בעיה שלי, הפסד שלך, לחלוטין. אני יודעת מה אני שווה ואני הרווחתי. או אם בתוך חדר המיטות הייתה סיטואציה שבה נמנעתי מלבטא את מה שאני רוצה למול הבן זוג שלי, או נמנעתי מללבוש איזשהו בגד, ואמרתי לעצמי משהו בראש שביטל אותי, שהקטין אותי, שמעך לי את הדימוי העצמי, להכניס סיום אחר ולהגיד משהו חדש. זה חשוב בשני מישורים. אחד, אנחנו אומרים למוח איך להתנהג בפעם הבאה, איך להתנהל בפעם הבאה. תבינו, הדמיון שלנו הוא מערכת האימון שלנו. כשאנחנו חווים חוויה כשאנחנו מדמיינים חוויה מבחינת המוח, אנחנו נמצאים שם כאן ועכשיו, והוא מפעיל את המערכות הביוכימיות שלנו, את הגוף שלנו, את התגובות שלנו, כאילו שאנחנו נמצאים שם. אז אם אני לוקחת את הסיפור ומדמיינת אותו עם סיום חדש, אז למעשה אני מייצרת עבור עצמי זיכרון חדש, זיכרון נוסף, או זיכרון מחליף. אתם מכירים את האנשים שמספרים לעצמם סיפורים עד כדי כך שזה הופך להיות האמת? מה רע? אם זה משהו שהוא לא פוגע בסביבה, לא פוגע בערכים האישיים שלהם, לא פוגע בעולה על מישהו, דורס מישהו, מה רע? בואו נספר לעצמנו את החיים שלנו מחדש. בואו ניצור עבור עצמנו מציאות מחודשת. נגיד שמצאנו את הדרך לפתור את זה, אני יכולה לספר לכם, חוויה אישית שלי, אני אפילפטית מגיל 12, יום אחד בתיכון פנתה אליי מישהי בשירותים ואמרה לי, אני לא מבינה מה נותנים לך פטורים במתמטיקה. נתנו לי את הפטורים כי הייתי מאושפזת הרבה בבתי חולים ולא הצלחתי להדביק את החומר. אני לא מבינה, אני עובדת כל כך קשה, מה זה הדבר הזה שמוותרים לך ככה? הייתי בטוחה שאמרתי לה שאם היא רוצה שתיקח את המחלה שלי, אני מוכנה לקחת את המאמץ שלה. ואז שפגשתי אותה אחרי כמה שנים, ובפגישת מחזור, והחלטתי שאני פותחת את הנושא הזה, כי הוא באמת נשאר איתי שנים, באתי ואמרתי לה, את יודעת שאמרת לי פעם ככה וככה? אז היא אמרה לי, את יודעת מה, כשאת אומרת את זה עכשיו, אני נזכרת באיזה חוצפנית הייתי ואיך לא הבנתי את הסיטואציה, אבל את לא אמרת לי מילה. זה הכל אצלך בראש. עכשיו, אני כל החיים הייתי בטוחה שעניתי לה, ואם אתם שואלים אותי, והייתי מספרת לכם את הסיפור, הייתי מספרת לכם שעניתי לה. רק עניתי בתוך הראש, תבינו את העוצמה. כשאנחנו מדברים על עצמנו, כשאנחנו מתקשרים איתנו, גם בפנים, בתוך הסיפורים והסרטים שלנו, המוח שלנו קולט את זה, המוח שלנו משתמש בזה, ומייצר עבורנו התנהגויות ותגובות. אז בואו ניקח עוד כמה דברים, עוד כמה הנחות יסוד מאוד חשובות. המפה היא לא השטח. מה שאנחנו רואים בתוך העולם הפנימי שלנו, זה לא מה שקורה במציאות. העלו את זה כאן שאנחנו רואות את הבטן שלנו יותר גדולה ממה שהיא. אז כן, זה חלק מהעניין. אנחנו רואים את הדברים דרך העיניים של הפרשנות שלנו, של המסננת הרגשית, של אותם דברים שמתאים לנו לאמץ ולא מתאים לנו לא לאמץ, ולא את מה שקורה בשטח. אם בן אדם בא ומעיר הערה, זה לא בהכרח מה שאני מבינה ומה שאני לוקחת. אני שומעת שוב ושוב את המשפט, כן, הם אומרים לי שאני מדהימה, הם אומרים לי שאני נהדרת, אבל אני לא מאמינה לכם. ואני יכולה להגיד לכם שאני מגיעה לדווד עם אנשים עד כדי רגע לפני או אחרי ניסיונות התאבדות, מזה שהם לא מוכנים להאמין למה שאנשים אחרים אומרים להם ולאמץ את זה. גם העניין של להבין שיש לנו את מה שאנחנו צריכים כדי להשיג את התוצאות שאנחנו רוצים. זה נמצא אצלנו.
כל מה שצריך זה למצוא את המשאבים האלה, לפתח את המיומנויות שיתנו למשאבים האלה ביטוי. אם זה מתקיים, אם זה קיים ביקום, זה יכול להתקיים אצלי. ומדובר כאן לכל דבר. כל דבר שהוא אפשרי ביקום, אפשרי גם אצלי. אני רק צריכה לשפר מיומנויות מסוימות, לשים את הפוקוס על במה אני רוצה להשתפר, וללכת ולעשות את זה, להתאמן ולייצר. את תמיד יותר ממה שאת חושבת שאת. אתה תמיד יותר ממה שאתה חושב שאתה. תסתכלו על התמונה, זה אומר את הכל. אנחנו בדרך כלל מסתכלים על עצמנו וחושבים שאנחנו משהו מאוד מסוים. ואם אנחנו נלך ונשאל את הסביבה שלנו מה אנחנו עבורם, מי אנחנו עבורם, מה הם חושבים על העוצמות שלנו, מה הם חושבים על מה שאנחנו נותנים להם, אנחנו נגלה דברים שלא ידענו, שלא קלטנו. כי אנחנו גם בן אדם, ואנחנו גם אימא ואחות וחברה ובת זוג ועובדת ובוס, ואנחנו הרבה דברים, בן אדם שעובר ונותן פתאום איזה חיוך למישהו אחר ועושה לו את היום, אנחנו הרבה יותר ממה שאנחנו חושבים. רוצים דוגמה יפה לזה? תחשבו על ימי הולדת הפתעה או לא הפתעה שמארגנים, לגיל 30, 40, 50, לא מזמן ארגנתי מסיבת הפתעה כזו לחבר, שפתאום פותחים ואומרים לך, מברכים אותך, ואומרים לך כמה אתה משמעותי וכמה אתה מוסיף לחיים, ואנחנו קולטים שאנחנו בכלל לא ראינו חלק מהדברים שאומרים לנו, או שאנחנו רואים, אבל לא ממש מתחברים. המשפט הנוסף שאני רוצה ומקווה שתיקחו זה שאנחנו מושלמים. אף אחד מאיתנו הוא לא נכון או שבור, מה שנקרא wrong או broken, אנחנו מושלמים כמו שאנחנו. רוצים הוכחה לזה? יש בן אדם אחד כמונו בעולם, ויש קבוצת אנשים אחת כמונו בעולם. קבוצה חלקי אדם, 1 חלקי 1 שווה 1. ולכן אנחנו מושלמים כמו שאנחנו, יש רק אחד כמונו, והאחד שלנו, עם היתרונות שלו, עם החוזקות שלו, עם החולשות שלו, אנחנו מושלמים. ועכשיו אני רוצה לעבור אל העתיד, דברים שאנחנו יכולים לשים דגש בעתיד בהתנהלויות שלנו. אז קודם כל בהחלט, פרשנות למול עובדות, תתחילו לשאול את עצמכם שאלות. האם אני יכולה למצוא פרשנות אחרת למה שקרה או למה שקורה, למה שנאמר לי? האם אני יכולה למצוא פרשנות שמעצימה אותי ומעצימה גם את הצד השני? ההתנהגויות שלו הן שונות מהכוונות שלו, ההתנהגות שלי שונה מהכוונות שלי. זה כבר עצם זה שאני בוחרת פרשנות שתעצים את שני הצדדים, גם אם זה נכון, גם אם זה לא נכון, זה מעצים אותי, זה מחזק אותי. אני רגע מאיתה את הקצב, אני שמה לב שאני טסה, להקשיב לסביבה, באמת להקשיב לסביבה. וכשמישהו בא ונותן לכם מחמאה, להסתכל, להקשיב, ופשוט לומר תודה. אין מה להגיד יותר מזה, אין מה להמשיך את המשפט, תודה, אבל כן, סתם זרקתי על עצמי משהו, לא, אנחנו מקטינים את המעמד. להגיד פשוט תודה, ליהנות, לעצור לרגע ולחייך ממה שנאמר. אם תתחילו להגיד לעצמכם שמה שהבן אדם שמולכם הוא חייב להיות אמיתי, כי אחרת אין לו סיבה להגיד את זה, אתם גם תתחילו לחיות ככה. מה זה באמת חשוב, מה עובר לו בראש? מה שחשוב זה מה שעובר לי בראש. מה שעושה לי טוב יכול לאפשר לי לדבר ולהתנהל עם אנשים בצורה טובה ולהשאיר אותי ולהשאיר את הסביבה שלי, ומכאן כבר להרגיש עוד יותר טוב. לדבר על עצמי בטון הנכון. לדבר בטון הנכון, טון הדיבור הפנימי שלנו לפעמים כסכיסטי. מה את עושה? מה יש לך? למה את עושה את זה? למה את לא עושה את זה? תפסיקי כבר להתנהל ככה. אתם רואים את האישה עם הילדה בפנים? הטון הנכון הוא לדבר על עצמנו כאילו ואנחנו אותה ילדה, אחיינית, או איזשהו ילד או ילדה בסביבה שלנו, כמו שהיינו רוצים לדבר עליהם. יש הבדל משמעותי בין אם אני אומרת לעצמי, אני צריכה לעשות הליכה עכשיו, לבין אם אני אומרת לעצמי, יאללה אילונת, בא לך לעשות איזה הליכה? בואי ככה נלך לנשום אוויר. אני יכולה לשתף אתכם שאחד הדברים שמביאים לי רגיעה מאוד גדולה, זה פשוט לשכב במיטה ולהגיד לעצמי,
שוב, אילונת, כמו שקראו לי שהייתי ילדה, הכל בסדר, הכל יסתדר, את בטוחה. במיוחד, אתם יודעים, אני באשקלון, הייתה תקופת האזעקות ולחצים ומתחים, אבל עצם הדיבור הזה בצורה רגועה. לפעמים להגיד, אפילו בטון של, מה את עושה? את חייבת לעשות את זה, למה את לא עושה? כבר משנה, זה מפתח משהו הומוריסטי, זה משנה מה שקורה לי בפנים. אז שימו לב גם לטון, שימו לב להקשיב לסביבה, שימו לב להקשיב למה שאתם אומרים, אני חוזרת, ולטון. אני והמראה, אני רוצה לתת פה טיפ, באמת שאני עשיתי אותו, הייתי עומדת מול המראה, ומסתכלת על החלקים שאני אוהבת בגוף שלי. מתחברת אל האהבה שלי להם, מותניים צרות תמיד היו לי, לא משנה באיזה משקל. אהבתי את העיניים שלי תמיד, הייתי מסתכלת על החלקים האלה, מחזקת את תחושת האהבה, ואז מדמיינת שיש לי בעיניים שתי קרני לזר, שלוקחות את האהבה הזאת ומשדרות אותם לשאר הגוף. והייתי עוברת על הירכיים ועל הבטן, ועל הצוואר ועל הידיים, על כל מקום שהייתי קשה עם עצמי, שלא אהבתי, הייתי עוברת ומשדרת אהבה, משדרת אהבה, פשוט מדמיינת שיש לי שתי קרני לייזר כאלה. זה עד כדי כך, באיזשהו שלב זה הפך להיות חזק, שלפעמים כשאני רוצה, אתם יודעים, יש איזה משהו ואני רוצה להרגיש קצת יותר טוב, אני רק צריכה לעמוד מול המראה או לחשוב שאני מול המראה, או להגיד יש לי את הקרניים האלה ומחשב עוברות לי הלייזר הזה, עובר לי בכל הגוף ופופ, התחושה שלי לגמרי משתנה. אז בהתחלה קצת זה לוקח את הזמן וזה עניין של מיומנות, וצ'יק צ'ק זה מתחיל להיות משהו אוטומטי. פרגון, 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 פרגון עצמי, פרגון לאחרים, קיבלתם פה כמה טיפים מצוינים של לכתוב דברים, של לייצר, להסתכל על הצלחות קטנות, לייצר שינויים בצעדים קטנים, ליצור לעצמנו פרגון שוב ושוב ושוב. אני רוצה לפני שאני חוזרת לתת לכם עוד כמה תרגילים שעלו לי במהלך השידור הזה. קודם כל, קחו חברה או בן זוג ותעשו את התרגיל הבא. בעיניי, כל מי שחושש לגבי הדימוי גוף שלו, זה תרגיל שהופך עולמות. קחו 2 ניירות בגודל בריסטול, חברו אותם ביחד, שהם יהיו גדולים יותר ממכם, אם אתם מאוד גבוהים, שיהיו 3 דפים. ו2 טושים, 2 צבעים שונים, למשל אחד כחול ואחד אדום. עם טוש אחד תציירו את איך לדעתכם הגוף שלכם נראה. את הגובה, את הרוחב, פשוט תעשו קו מתאר של הגוף שלכם. תהפכו את הנייר, הטוש הכהה ייראה כבר גם בצד השני. תיתנו את הטוש צבעוני בצבע אחר לפרטנר שלכם, תשכבו על הנייר ותבקשו ממנו שככה יעזור לכם להתייצב ראש על ראש, רגליים על רגליים פחות או יותר, ותנו לו שהוא יעבור לכם על קו המתאר של הגוף, צמוד צמוד לגוף, ואחרי שהוא מסיים תקומו ותסתכלו. אין בן אדם שעשיתי איתו את התרגיל הזה שלא ראה שמה שהוא חושב זה משהו אחר, או שהוא שמן יותר, חושב שהוא שמן יותר רחב יותר, או שהוא חושב שהוא נמוך יותר, או שהיא חושבת, ההפך, שהיא גבוהה הרבה יותר ממה שהיא באמת. כל מיני שינויים כאלה, כל מיני דברים, פתאום אנחנו מקבלים פרופורציה לאיך אנחנו רואים את עצמנו ואיך אנחנו באמת. דבר נוסף, יש הרבה אנשים שמשתמשים במשפטים מעצימים, משפטים של להגיד לעצמם דברים כמו אני מושלמת בשביל עצמי וכו'. חשוב לי כאן להדגיש משהו שלפעמים מתפספס. המשפטים האלה צריכים להתחבר לתחושה של הצלחה. זאת אומרת, אם אתם נוקטים בגישה הזו של לשים פתקים על המקרר, לדבר על עצמכם, להגיד לעצמכם את המשפטים האלה, זה מצוין, אלא לפני שאתם עושים את זה, לצעד קטן לפני, זה להיזכר באיזושהי סיטואציה שהרגשתם בהצלחה גדולה, שהרגשתם בטוב עם עצמכם, ואז להגיד את המשפט הזה, כי המוח הפרימיטיבי שלנו מדבר בתחושות ורגשות, יותר מאשר במילים, והוא זה שמחזיק את האוטומטים, הוא זה שמחזיק את הפחדים. אז אם אנחנו מתחברים להצלחה ואומרים את המשפט הזה, הוא יודע שהמשפט הזה אמור להוביל אותנו למקום הזה של הצלחה. לילה טוב לכולם ותודה רבה.